בוקר טוב, ולוג, עוד אימון יום חמישי. אני כבר ער מ-6 בבוקר, הייתי באיזה פגישה, ועכשיו אני הולך לתלות את הפוסטרים לפני שאנחנו מבקשים להתאמן. בוקר טוב. די קמרדס, כאן תורמן ג'ינגרו פולונסקי עם קפואירה לייף שואו, והיום אני רוצה לספר לכם ממש ממש בקצרה על פטריון, כי הפורמט השתנה וזה הולך להיות פשוט מקום בשבילכם להשאיר טיפ החל מדולר אחד. אם אהבתם את הוידאו היום או וידאו עם קודמים, או אם אתם פשוט רוצים לתמוך בקפואירה לייף שואו, אשה.